אוקיי, רוצים למצוא נקודה על ציר ה-X'ים, אני מסמן אותה ב-K0,0, שהמרחק שלה מהנקודה הזאת ומהישר הנתון שווה. קודם כל לא לשכוח שמרחק נקודה מישר זה תמיד ב-90 מעלות. 90 מעלות ישר נותן לנו קונוטציה של דוט שווה 0, לא לשכוח. 90 מעלות, דוט שווה 0. טוב, נסמן את הנקודה פה, שהיא נמצאת על הישר בדיוק מול הנקודה הזאת בצורה כללית, 1 ועוד 0t, מינוס 1 ועוד 2t, 2 ועוד t. ונעשה מרחק בין שתי נקודות, כי אנחנו רוצים שהמרחק הזה והמרחק הזה יהיה שווה, אז k פחות 1 בריבוע, ו-0 פחות הדבר הזה בריבוע, ו-0 פחות הדבר הזה בריבוע, זה המרחק. בנוסף, אנחנו יודעים שהווקטור הזה והווקטור הזה צריכים להיות מונחים, דהיינו הדוט ביניהם 0. את הווקטור כבר יש לי פה מהחיסור, כי חיסרתי. אז לקחתי את הווקטור, עשיתי דוט 0, זה הווקטור של הישר 0, 2, 1, ואחרי שאני פותח את הסוגריים, אני מקבל 5t שווה ל-0 ו-t שווה ל-0. לוקח את ה-t0, מציב אותו פה בתוך המרחק, ואז דורש ששני המרחקים האלה יהיו שווים, כי זה מה שביקשו. מתקבלת משוואה ממש פשוטה, כי כשה-T0 יוצא שה-5 וה-5 מצטמצמים, את השורשים כמובן הורדתי כי הם מיותרים משני הכיוונים, קיבלתי או שזה שווה לזה, ובגלל שזה בריבוע אני מוציא שורש, אז או שהוא שווה או שהוא מינוס. אז אני מוצא ש-K שווה 3, והנקודה היא כמובן 3,0,0. הדרך השנייה היא כמובן הבקרה, תכף נראה אותה, בעזרת וקטור כוכב.